מפחיד או מסתבך, אני באה אליכם, אני באה אליכם. האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש, אני באה אליכם, אני באה אליכם. אבא יגיד, הגיעה הנסיכה, אמא ברגע מוארת משמחה. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. ילדה שלנו קמה, התגעגענו חכים, מעט ילדה שלי, לפני שתגדלי. More
כל הכבוד, מתוקה. מאוד יפה התפללת. כן. את רוצה שבבת מצווה שלך נראה את הסרט הזה? מה? בבת מצווה נראה את הסרט הזה? אופס! את זה נשלח לפספוסים. מה? את זה נשלח לפספוסים. מה? כלום. מה קרה לך?